עכשיו זה בא ולטובה ליום הבא אני נשבע במחשבות בהרגשות בכוונות אני הנה עכשיו כולם להגיד מזל טוב מזל טוב אבי ולירון אוהבים אתכם שי, שי מה אתם עושים? בעיניו על הקיבוצים מזל טוב לאבי ולירון אוהבים אתכם מזל טוב תלם תמונה, אבי ולירון המון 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 מזל טוב איך הם היו ילדים? תרגו להם חיניים טובות Must be the reason why I'm free in my trap soul Must be the reason why I'm king of my castle Must be the reason why I'm king of my castle אקסה מזל טוב אבי ולירון ולירון ואבי המון מזל טוב שמחה ילדים יפים הכל יפים חיים יפים חוויות יפות זקנה יפה אוכל טוב משהו יפה שני גדלים יפים איזה שני ציפורים יפים טוב, והרבה הרבה, הרבה טוב!